שהוא רוצה לראות פלייאוף עם מכבי עירוני רמת גן, ועכשיו הורד שהוא מסיים יפה, אז אתם זורים הראשון, 18 דקות בבול, במשחק השני. קריאת אתה כמרקחה? כן. בוא נגיד על הנייר, זה משאיר פה 5 כספות על הקו. אריאל, התקפה הזאת ללא
קואטה, גם לא בזמן. האפשרויות מוגבלות, אבל גם הטענות. כדור הולך נימה לכל שוט, שנכנס מקומה של שוחמן, וללב סגל עולה שם, עם לגן, חורדון נותן לו לקבל את הכדור, יורד נמוך, ג'לן הורד, גם מנסה זריקה קשה, שוחמן. וג'קין נתקן, נועל עמוק בצבע, והכדור בורח לו מהידיים, ואז קריאה שנייה טובה בפיק אנד רול. Tucker can try and get up to the basket. Here he is. Great D from Jalen Horn. Sheffield for Tika Dima at Schumann und Steppenberg. Schumann Assad is a Maxima, but it's got a bit of a Assara und Chakisha. And the Sheva Kupish to Adelet Roshai. נחסם בידי הורד, אבל אלסטון עם... שחגג בדקות האחרונות, אבל זה האיש שמרגיש חם. טוקוטו, בנקר. להזיז אותו מהאזור הזה. רודקן, זאביר מנפורד יעלה לשחק, וטיים גרין עם קבלת החלטות לא טוב. שור. שרפילד, עם לי בחתימה, לי מקבל, לי מקביל שני שחקנים באוויר. מקולום עכשיו, זה טוקוטו, אדם אריאל, לא מסתכל. אייל הראל אמור להיות החילוף הבא של דני פרנקו. זה שעה שיש כאן שליקה לאב. הרפיד שלשה פנויה, היא בחוץ. שוב ג'לן הורד, כותב את הכדור החוץ. קארם השאור, שניים בהתקפה הזאת. שניידרמן, לא טוב. תימור, מקולום, לטוקוטו, זה לא טוב. מלמד. יודעים שהוא אוהב לאיים על הסל, אז הוא קופצים עליו, ועכשיו הוא יהיה פנות. Rashawn Thomas kicks it back out to Rebass, Rebass. Cherry, corner three, there it goes again. Shaney gets it to Morgan. Made the last one, makes it again. עמוד נעים פה דרבי בשבוע הבא. אלסטון, לטוקוטו. הנה הזריקה הפנויה של מקולום, והיא נכנסת. וגם זה שוב מנעות חדירה שלו, מוציא לג'קין נתקן, תיקח את הזריקה הזו וגם נקלע. ואתה יודע, אנחנו לא צריכים להיות קורבנות של